יצאנו לבדוק האם יכול להיות שלמרות התלונות על ההשתלטות החרדית, דווקא החילונים הם אלה שמשנים את פני העיר בפועל. עינב חלבי ביקרה בכמה חנויות ומסעדות שממש לא בטוח אם היו שורדות בירושלים לפני 10 שנים. פתאום עובר לי דתי, נכנס פה, אני אומר לו, תיזהר, אל תאכל, זה לא כשר. אז הוא אומר לי, מה, בירושלים אתה מוכר? כן, בירושלים גם אוכלים חזיר, עובדה. מסעדת מי ומי הייתה החלוצה בין המסעדות הלא כשרות בירושלים. בעל המסעדה, שנסגרה לפני 4 שנים, זוכר היטב את המחאה נגדו. אז היו בירושלים רק 6-8 עסקים פתוחים בשישי שבת, לא יותר מזה. היו לי הפגנות של אלפי דתיים. אני לא נשברתי, הם נשברו. בירושלים פועלים היום כ-200 בתי עסק לא כשרים, מעדניות וגם מסעדות. הביקוש לאוכל לא כשר בבירה עולה למרות תדמיתה הדתית. אני כבר בענף הזה בירושלים 25 שנה. הייתי בין החלוצים. היום זה כבר דבר של מה בכך, שנפתחת מסעדה לא כשרה, פתוח בשבת, אף אחד אפילו לא מרים גבה. ככה צריך להיות. במסעדה שלנו אנחנו מציעים דגים ופירות ים. יש לנו כמובן גם בשרים, יש לנו לכולם. ומה שהופך אותו לא כשר זה הפירות ים והפתיחות בשבתות ובחגים. לפני 20 שנה לא היה בכלל בימי שישי פתוח ולא היה כמעט לא כשר. כמות המסעדות הלא כשרות והפתוחות בימי שישי גדלה. זה הכל, ובסוף יש עניין של שוק. האתוס החרדי דתי שנדמה שעוד שולט בירושלים, מתנדנד בין מתנגדי לתומכי הלא כשר. היום נהיה טרנד להיות כמו הנוצרים, ואנשים לא רוצים להיות יהודים בקיצר, גם יהודים לא רוצים להיות יהודים, אז מרגישים מגניבים שם. אנשים אין להם תשומת לב היום, ורוצים פשוט ללכת לחבר לאחד לא כשר. זה מה שמעניין אותם. אני חושבת שצריך להיות אפשרות לאנשים שגם לא כל כך מאמינים. יכול להיות שלאנשים אין מודעות. מה הפלוס בלאכול אוכל כשר למהדרין? יש בזה הרבה דברים שאם אנשים היו יודעים, אני בטוח שלא היו אוכלים דבר לא כשר. המסעדה כשרה כי אנחנו אישית, אני והשותף שלי, לא מאמינים במוצר שהוא לא כשר. אנחנו אמנם לא שומרים שבת עדיין, אבל אנחנו כן בעניין של מסורת, ואני חושב שהשבת זה למשפחה. מקווה מאוד ש... שאלה מתעצבנים מזה יבינו ש... בסדר, לא עושים להם דווקא. הצביון הירושלמי חרד לעתידו. מחד הנטייה להתחרדות ודת שולטת ברחוב, ומאידך, אבדה בייחוד של העיר. מי שרוצה להפוך את ירושלים לתל אביב הוא קצת שוגה, וזו טעות. לירושלים יהיה את הצביון שלה בגלל כל העיר העתיקה וריבוי הדעות והמגוון, גם אם יוכלו כאן לא כשר, יהיו פה יותר פאבים ודיסקוטקים ומקומות בילוי.